טוב, עכשיו אני אוכל פרינגלס חריף, הבאתי מים, אני רק אסגור אותם כשתיתי. והנה הפרינגלס, אני תראו שיהיה חריף. תראו, זה ממש חריף. את זה אני כבר פתחתי לראות. ועכשיו, ציינו את זה. ככה זה נראה. וואו. עכשיו אני צריך לטום. וואו. אני מבקשת, אם אתם קונים את זה, להיזהר. איך? טעים? לא טעים, חריף. חריף מאוד, אל תנסו את זה בבית. יכולת נגמר פה חצי ליטר של מים, תעשו את זה בבית. ביי!